לכולם, כאן דודו מעמיק, והיום אני רוצה להגיד הודעה. וכן, כמו שאתם רואים על המסך, ההודעה היא למה אני לא מעלה סרטונים. אז אוקיי, אני לא מעלה סרטונים בגלל שתי סיבות. סיבה אחת, מפני שאני עסוק הרבה מאוד. יש לי הרבה עיסוקים, כן, אני אגיד את זה ככה. וגם הבית ספר וזה הכל. והסיבה השנייה, שבזמן הפנוי שלי אני אוהב לשחק מיינקראפט. כן, אז המיינקראפט שלי לא במחשב. אני לא יודע לשחק מיינקראפט במחשב. אם הייתי יודע לשחק מיינקראפט במחשב, אז הייתי מצלם מיינקראפט. אבל אני לא יודע לשחק במחשב מיינקראפט, אז אני משחק במקום אחר. בקיצור, לא במחשב. אז זה הכל. ביי.